לא הייתם שותים איזה הפוך לפני הנסיעה? מה? איזה הפוך לא הייתם שותים? אני הייתי נוסע ובדרך... איזה קפוצ'ינו קטן? מקום כן, ציורי יותר. אני מבטיח לך אספרסו טוב בדרך. פה זה יותר מדי תעשייתי בעיר מגילה. עיר, כן, חל שלי גם ישן נורא, כל מימי הביניים ככה מאוד, אני רואה, מסתכל על האבנים, גם לא שמור. המלון של מקס, ראית איך הוא נראה עם הצבעים, זה מגעיל. כל המפרצים פה גם עושים, איך הוא אמר לי אתמול, הירקת, כן, הירקת הזאת, כל סלובניה ירוק אחד גדול, אתה זוכר האזוב אתמול למשל במערה? אתה עושה לי בחילה. כן. אחרי זה פלא שאין לי תאבון, אני אומר לכם בערב, אני לא רעב. מצד שמאל מפרץ, שוניות, מפרציות, קרוב לאגמים באיטליה, קרוב למפרצים פה. מה זה קרוב? איזה קרוב, יואו, ממש לגעת. איתן, היא מפרצית אתה עובר. לא, בטח, איזה שאלה. זה בגודל של הכנרת, גורלס. מפרצית ביומיים אתה מגיע. איתן, אני גלשן בלי רוח עובר את זה. אתה בכושר שלך לא שוחה את זה? צ'ינצ'י, נראה לך הייתה לי בעיה אתמול עם 5,000 מדרגות. רגע, תשאל את סרזו, מה המבנה הזה מאחוריך, סרג'ו? כנסייה 1505 עד 1608, ימי הביניים, כנסייה אורתודוקסית, מגדל, מזכיר את מגדל הפעמונים, יש כאלה הרבה בערים באיטליה, קרבה לוונציה לא מקרית, וואלה אמא, שזה נותן לך את התחושה שאתה עדיין באיטליה. אם כי נפוליאון 1805, שליטה קצרה של 20 שנה במלכות נפוליאון, חוץ מזה זה היה בקשר של הקישרות האוסטרו-הונגרית. שבית האבסורגים מה עם ההצפה שהייתה פה? אז ככה, המערה שאתמול היינו, איך קראו לג'אם הזה? אני אין לך חשק, אני לא מקבל מכם שכר, אני גם לא מרצה לכם. נשמור את הידע שלי הרב. תגיד לי,